אין שבעית משמטת כספים אלא בסופה, שנאמר מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, וזה דבר שמיטה, שמות וכו', ושם הוא אומר מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, מה שם אחר שבע, אף השמטת כספים אחר שבע. לפיכך המלווה את חברו בשבעית עצמה גובה חובו כל השנה, וכתשכח המה בלילה ראש השנה של מוצאי שבעית אבד החוב. בתורה נאמר מקץ שבע שנים תעשה שמיטה. אומרה במסכת הערכין בדף כ"ח עמוד ב', הגמרא דורשת מקץ הזה, מה פירוש מקץ? כוונה מסוף, דהיינו סוף שנת השמיטה, אז השבעית משמטת. הגמרא שמה מבארת שהיובל, הלא השמיטה והיובל הם שכנות, נכון? השמיטה מספר שבע, הרי שבע שבתות שנים, אז שנת 49, מיד לאחריה שנת היובל. אומרת הגמרא, אותו הרגע שהוא סוף שנת השמיטה והוא תחילת שנת היובל, אותו רגע משמט גם לשמיטה וגם ליובל. ביובל זה סוג השמטה אחרת. מה משמיט היובל? משמיט את הקרקעות, שמי שמכר קרקע אז הקרקע חוזרת לבעלים הראשונים, זה השמטה של היובל. עבדים יוצאים לחירות, זה השמטה של היובל. השמיטת הקרקעות של היובל ושמיטת הכספים של השמיטה קוראים באותו רגע. הגמרא שם מקשה ולא היובל משמט ביום הכיפורים, ועברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעביר שופר, משחרר את העבדים, מחזיר את הקרקעות. ואת הגמרא הזה לדעת רבי יוחמן ברוקה, שאומר רבי ישמעאל ברוקה, שאומר שהשביעית משמטת בתחילתה. יש מחלוקת, משמט ממש ברגע הראשון, היובל מתחיל מראש השנה, או ביום הכיפורים. למה דם הראש השנה? אז יוצא שהשמיטה והיובל, באותו רגע הם תופסים. שמיטת הכספים שהחובות פוקעים ושמיטת הקרקעות שחוזרים לבעלים, זה קורה באותו רגע. רש"י שם אומר בבין השמשות זה קורה. הרמב״ם כאן מדבר על השקיעה, אבל השקיעה שדיברו בחכמים בהרבה מקומות מתפרשת צאת הכוכבים. לפעמים השקיעה הכוונה היא לשקיעת החמה, ולפעמים השקיעה היא הכוונה לצאת הכוכבים. יש בזה כמה וכמה משמעויות בלשונות חז"ל. אז כאן אפשר שהכוונה היא לצאת הכוכבים, שזה כבר נקרא תחילת היובל, או כמו שרש"י אומר, בין השמשות, שזה זמן שהוא קשור גם ליום הקודם וגם ליום שלאחריו, אותו הרגע נקרא גם מקץ שנת השמיטה וגם נקרא תחילת היובל. אותו הרגע הזה הוא משמט את הכספים. נפקא מינה שאדם שילווה כסף עכשיו, בתוך השנה הזאת, בתוך שנת השמיטה, רשאי לגבות אותו או אינו רשאי לגבות אותו? כותב הרמב״ם מפירוש, לפיכך המלווה את חברו בשביעית עצמה גובה חובו כל השנה כולה. אין בעיה. כשתשקע חמה, אז פוקע החובות. יש סברת אבן עזרא, שהיא סברה מחודשת ומנוגדת לדעת חז"ל. אבן עזרא אומר, מקץ שבע שנים, מה זה מקץ? מתחילת. שהשביעית משמטת בתחילתה. דהיינו ראש השנה שעבר, כבר עשה השמטת כל החובות. כך אומר אבן עזרא. וזה תמוה מאוד, תמוה מאוד, כי זה נגד גמרא. גם בספרי כתוב, בספרי פרשת ראה, כתוב, מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, נאמר כאן מקץ, ונאמר להלן מקץ במצוות הקהל. יש מצווה שבאה פעם בשבע שנים, קוראים אותה הקהל. מקץ שבע שנים, במוצאי השמיטה, בחג הסוכות. שם עושים הקהל, המלך בא, בזמן שיש מלך בישראל. הקהל את העם, האנשים, הנשים והטף, והמלך קורא בתורה. מעמד גדול עושים בהר הבית, נקרא מצוות הקהל. כל עם ישראל באים למעמד הזה, שנקרא הקהל. במתי זה? בחג הסוכות של מוצאי השביעית, דהיינו חג הסוכות של השמינית כבר. אז שם המפורש הזה מקץ בסוף במועד השנת השמיטה בחג הסוכות. אז כמו ששם זה סוף השנה, גם פה מקץ זה סוף השנה, ככה דורש הספרי. אז יוצא שהבן עזרא הוא נגד הספרי, הוא נגד התלמוד, במסכת הערכים בדף כ"ח, הפוסקים כולם תמהים עליו. מה יצא לפרש שמקץ כאן הכוונה מתחילה? יש שרוצים ליישב שהכוונה היא, וכך יש שיטה בפוסקים גם כן, שהכוונה היא, יש שני חלקים בשביעית. חלק אחד, להשמיט את הכסף. להשמיט, להפקיר, להפקיע את החוב. חלק השני, זה לא יגוס את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה להשם. מה פירוש לא יגוס? לא ילך לטבוע את החוב. יש להשמיט ויש לטבוע. אז אבן עזרא מתכוון לומר, או יש שיטה בפוסקים, נדמה לי הראש שאומר ככה, שמרגע שהתחילה שנת השמיטה, חל הדין של לא יגוס. עדיין החוב לא פקע, עדיין אם יבוא החברך לשלם לך, תקבל ממנו. החוב לא פקע, הוא עדיין מחויב לשלם גם כן.
אבל אתה אינך רשאי לגוס אותו. לא רשאי ללכת אליו. אדוני, איפה הכסף? לא יגוס את רעו ואת אחיו, כי קרה שמיטה להשם, כבר התחילה שנת השמיטה, לא תעשה נגיסה, לא תלך אחריו לתבוע את כספך. ובזה מיישבים. מתחילת השמיטה כבר התחילו יגוס, והשביעית משמטת בסופה. מתי החוב פוקע לגמרי, שגם אם הוא בא אליך לשלם לך, אחרי השמיטה, אתה צריך להגיד לו, משמט אני. כי הרי כתוב בתורה, וזה דבר השמיטה. שתאמר בפה, תאמר בפה מלא, משמט אני. ככה הדין, צריך לומר משמט אני. אם הוא בן אדם, אז אתה צריך לבוא אליך אחרי כן, ולהגיד לך, אף על פי כן. אתה אומר לו, משמט אני, הוא אומר, אף על פי כן אני רוצה לשלם. בכל זאת, קיבל ממני כסף, קיבל ממך כסף, הוא צריך להחזיר את זה. אז זה, כשהוא אומר, אף על פי כן, רשאי להחזיר. אבל אתה צריך לומר, משמט אני. מתי זה שצריך לומר משמט אני? מקץ, בסוף השנה, אז משמט אני. דהיינו כשהתחיל ראש השנה כבר, ששנת היובל, ששנת ה... עכשיו זה שנה השמינית, שנה השמינית זה נקרא. אבל במשך השנה הזאת, אם הוא בא אליך ומשלם, אתה לא צריך להגיד לו משמט אני, אתה יכול לקבל. להלכה לא קיים עליהם כמו השיטה הזאת. אלא להלכה נפסק בשולחן ערוך, שאתה יכול לגבות גם כן את החוב שלך השנה הזאת. בא אליך בן אדם, רוצה ממך הלוואה, אתה רשאי לתת לו הלוואה, ואתה רשאי גם כן לגבות את החוב שלך, לבוא ולהגיד לו, אדוני, תשלם לי, כל עוד שלא הגיע מקץ השמיטה. בפרט ששביעית בזמן הזה היא מדי רבנן, שמטת כספים דה רבנן, כמו שלמדנו, ככה נפסק להלכה. אז במחוקת הזאת אנחנו תופסים להקל. דיינו ששביעית אינה גורמת את האיסור שלא יגוס, עדיין אתה יכול לנגוס את החובות. יש אנשים שנוהגים לעשות פעמיים פרושבול. עושים פרושבול אחד לפני ראש השנה שעבר, דהיינו תחילת השמיטה, ועושים עוד פרוסבול בסוף השנה הזאת, שאז יהיה השמיטה הסופית. למה? כדי לחוש לשיטת הבן עזרא. אבל זה חומרה, חומרה יתרה, מפני שיש אומרים בכלל שמיטה לא נוהגת בזמן הזה, יש אומרים שמיטה נוהגת רק מדי רבנן, יש אומרים מדעת חסידות, טוב, הלכה נפסקה ששמיטה זה מדי רבנן, והרבה אומרים מדעת חסידות, בכל אופן, אנחנו נוהגים שעושים את הפרוסבול בסוף השנה הזאת, לקראת ראש השנה, אז עושים את הפרוסבול כדי לשמור את האפשרות לגבות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.